אני נמצאת בגלינה, שזה אחד הברים מועדונים עם לוהה. גלינה, נמל תל אביב, מיליון שקלים, 24 שעות, חוויות בלבד. בוא נראה מה יהיה פה. יש לי זמן, אח שלי, דבר אליי. תקשיבי טוב, לוקח פה את כל הבחורות בזה, בגלינה. רגע, הוא התחיל יפה, אני בא. זוז, זוז, זוז. הוא לוקח את כל הבחורות בגלינה. כל הבחורות בגלינה. אני מכניס את כולן לניתוח הגדלת חזה. על הבוקר מחר, עד הצהריים משתחררים, לוקחים איזה יאכטה, נוסעים לקפריסין, כולם ביחד בכיף. הכל בסדר. 24 שעות, מיליון שקלים, חוויות בלבד. דבר אליי. טוב, 24 שעות זה הרבה זמן. אבל... איזה חכם אתה? הוא חכם, הוא חכם, הוא חכם. בתי מלון, בזבוזים, הנאות, קניות, כל מה שאת רוצה, פריחות הכי טובות, מסאז'ים, ניתוחים פלסטיים. את כל החברים בטיסה פרטית לארצות הברית, מארגנים שם הופעה של... או לחילופין ג'וליאטה. בוטוקס, ציצים, הכל. חוויות בלבד, מה את עושה? דברי אליי. וואו, לא הבנתי, אני צריכה להחזיר את זה אחרי זה? לא הבנת, כפרה. להחזיר את זה אחרי זה? חלילה, את צריכה כל מה שאת נהנית ממנו, את נהנית. אז אני אגיד לך ככה, קודם כל, רוקנו את הבריכה ממים, מילינו אותה בפפסי מקס. סבבה? בפחיות אבל, בבלאז'יו, בווגאס. הבחורות, סוחות, בתוך הבריכה בבלאז'יו, בתוך הפפסי מקס. אירומות. כל שעתיים מביאה אומן, משה פרץ, קובי פרץ, שלומי שבת, שרית חדד, איציק קאלה. הוא חרמן, הוא חרמן, הוא חרמן. 24 שעות, מיליון שקלים, חוויות בלבד, מה את עושה? כרגע מה אני אעשה? אותך. אני חי ב... לא, לא, לא. La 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 la